ערב טוב מכיכר הבימה בתל אביב. אנחנו בהפגנה חשובה בנושא מטריד מאוד, הפגנה שבעצם נועדה להציל חיים, חיים של עשרות אלפי פליטים מבקשי מקלט שהמדינה משום המכנה מסתננים, שנמצאים כאן בינינו, ושהמדינה במדיניות מאוד מאוד גזענית מבקשת לכלוא לתקופות ארוכות או לגרש. רק כמה דברים לפני שאנחנו מתחילים על ההפגנה, שהיא אמנם באופן כללי בעד זכויות פליטים, אבל היוזמה שלה בעקבות הפרסומים שהיו השבוע על גירושים שנעשו מהכלא. גירושים? שנעשו מהכלא, קראו להם החזרה מרצון של אנשים שהגיעו מאריתריאה ומסודן, ובגלל שהם גם לא חוקיים הם נעשו בחשאי, ובזכות זה שזה פורסם השבוע, רק עכשיו אנחנו יודעים על זה שגורשו אלפי אנשים גם לאריתריאה וגם לסודן, מדינות שאסור לגרש אליהם אנשים, גם לפי החוק הישראלי וגם לפי החוק הבינלאומי. בסופו של דבר זה לא סתם הפגנה לזכויות של פליטים, זה הפגנה שלא אמורה להתקיים באופן נורמלי, כי זה הפגנה לזכות של לזכות לחיים של אנשים והזכות לשלטון החוק במדינה דמוקרטית, שבה לא יכול להיות שבה הרשות עושה מה שהיא רוצה והשלטון פועל בניגוד לחוק בלי שאף אחד יודע על זה, ומעלים אלפי אנשים מהכלא. אנחנו עם איתם גדרון ממארגני ההפגנה הזאת. איתם הוא פעיל בארגון אסף, ארגון סיוע לפליטים. כמו שהוא אמר, זאת הפגנה שנועדה להציל חיים, לא אמורים להפגין לזכות לחיים, הזכות לחיים אמורה להיות מובנת מאליה. אנחנו יודעים על אלפי אנשים שהוחזרו השבוע בכוח, תחת הגדרה מוזרה של בחירה מרצון לחזור למקומות שהם מקומות סכנה. אנחנו יודעים על אלפי אנשים שכבר נכלאו במחנות שאי אפשר לקרוא להם בשם אחר מאשר מחנות ריכוז בדרום הארץ, מחנות תועלים בתנאים קשים, בתקופה של לא פחות משלוש שנים. אדוני שר הפנים, בדמוקרטיה יש חוקים. אדוני שר הפנים, בדמוקרטיה יש חוקים. הרוב למאה איש ואישה. אדוני שר הפנים, בדמוקרטיה יש חוקים. שליש מהם מהפליטים שנקלט. אדוני שר הפנים, דמוקרטיה שלא פשוט להם להגיע לכאן ולהפגין. מעצר מנהלי לא חוקי, לא מוסרי. עשו מאמץ ותגיעו גם, זה חשוב. אדוני שר הפנים, בדמוקרטיה יש חוקים. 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 אני רוצה להגיד שזה בארץ פליט מדרפור שהגיע לארץ לפני, טוב, יסבר לבד. קוראים לי בריק ו... משום מהצופים שלנו יכול להגיד לנו אם רואים טוב זה יכול לעזור, אנחנו סתם לדעת שהשידור בסדר. כולם לבריק, אני מדארפור סודן. אז רציתי לספר קצת על סיפור האישי שלי, על איך אני הגעתי עד ישראל. אני שוב פעם קוראים לי בארי ואני מדארפור, ושהתחילה מלחמה ב-2003 ג'נג'ו איתי
שאלו הלוחמים של של הסודן נכנסו לכפרים שלנו ושרפו ביתים והרגו הרבה אנשים וגנבו כל הגברים שנמצאים בכפרים. אז במלחמה שנכנסו הרבה אנשים מתו, אנשים שיוכלו לברוח ברחו, אנשים שלא יוכלו לא ברחו, כמו ילדים קטנים ואנשים מבוגרים. אז הם נפטרו, ומשם אני והמשפחה שלי ברחנו לעיר, כאילו מחנה פליטים בעיר ליד הזה, ליד הכפרים שלנו. משם הג'נג'אויות שוב פעם התחילו להגיע למחנה פליטים, ואז משם החלטתי שאני עוזב, הייתי בגיל 14, משם החלטתי שאני עוזב, שאני בורח משם, כי הג'נג'אויות שנכנסו למחנה פליטים הם היו לוחים, הילדים, כאילו יש להם, היו להם הוראות מהממשלה של הסודן שאפשר להרוג את כל הילדים צעירים מגיל 10 עד מעל, צריכים להרוג כדי שאם יגדלו שלא יהיו עוד פעם נגד הממשלה של הסודן. אז משם ברחתי משם והלכתי לחרטום, שזה בירה של הסודן. משם החלטתי שוב פעם שלא, אני לא רוצה להישאר שם, וכשם אותו דבר, כי זה גם סודן, כי שם לא היה לי מה לעשות ולא יכולתי להיות שם, אז החלטתי שאני נוסע ללוב, ומלוב אני רציתי לעבור לאיטליה. לא שמעתי על מדינת ישראל בכלל שהייתי בסודן ובלוב, ומשם שמעת על ישראל רק בלוב, כי לא אמרו לי שלא יכולתי לנסוע, כאילו לא אמרו לי ששם מסוכן מאוד, ששם לוב הם היו מעבירים אנשים באונייה של עשירים בחמישה אנשים, אז נצמים יותר מ-100 אנשים, ואז אם הם יתחילו, אם הם נכנסים לים, אז אז האונייה מתפרקת, ואז הם יכולים למות, הם יכולים להיכנס למים ולמות. אז שם החלטתי, אמרו לי שאני יכול לנסוע לישראל, ואז הייתי בגיל 15, אז לא ידעת על ישראל בכלל. ואז ממצרים באתי דרך הבדואים לישראל. וזה כל המסע הזה היה במשך 6 חודשים, וכן, מאז שאנחנו פה, מאז שהגענו לישראל, לפני זה אז נכנסתי לישראל, ואז לקחו אותי לכלא, והייתי בכלא חודש ומשהו, ואז אחרי זה אמרו שתלך לרום, והרום זה האחראי שלך. ומאז שאני פה כל היום כאילו לא הרגשתי כמו שאני התכוונתי שיהיה לי כמה שיותר, כמה שאני רוצה להרגיש הוגן, להרגיש שאף אחד לא שם אותי בכלא או להחזיר אותי בחזרה איפה שאני ברחתי, כי אם היה לי טוב לא הייתי עוזב במקום הזה בגיל 14 או 15. ועכשיו אני חושב שכל מי שמחזירים, כל מי שמחזירים אותו בחזרה, פשוט לא יכול להיות, פשוט כאילו מחזירים אותו לשם, אז פשוט הורגים אותו וזהו. ואני חושב שכולם צריכים לדבר עם, להגיד לממשלה שזה לא דבר הנכון, ושבאמת עכשיו המצב עוד יותר גרוע, כי יש בעיות ברגע שעכשיו יש
הבן דרום שלה לשפות בכיסת שלום, זה לא שלום, אבל זה לא באמת קוראים שלום, כי עדיין יש מלחמה בין דרום סודן לצפון סודן, וברגע שיש את כל, את כל זה יש יותר לחץ לדארפורים, תמיד כל היום יש מלחמות, ועכשיו האנשים שמגדירים אותם יכולים פשוט למות, ופשוט מחייבים אותם גם לגייס לקבוצה של הג'נג'וויטים ומחזירים אותנו לדארפור כדי שיהרגו את המשפחות שלהם וכל זה. ולכן המדיניות של המדינה ישראל חייב להשתנה כבר. תודה. שמענו את בריל. פליט מדארפור, פליט מדארפור, למרות שפה נוהגים לכנות אותם מסתננים משום מה, שעלה לכאן, הגיע לכאן בגיל 15 ופשוט מתאר שמי שיחזור צפוי לסכנת מוות. החובה הולכת ומתמלאת, יש כאן כבר ככה לא מעט אנשים. קודם כל, תודה לכל האנשים. וכל יום אני בוכה פה בישראל. כל האנשים בעולם עכשיו יודעים, אנחנו יש לנו שם רצח עם בדארפור. כל האנשים בעולם עכשיו יודעים זה. גם יש לנו הרבה מלחמות שם בדרום סודן, גם צפון סודן עכשיו. גם יש מלחמות בנובה הרים. יש בעיה גדולה שם בסודן. אבל למה אנחנו בחרנו ישראל? למה לא הלכנו למדינות של מזרח תיכון? ב-2005 קרה שם במגרש של מוסטפא מחמוד, זה שם של מישהו. יש לנו הרבה אנשים נרגו שם. לזה אנחנו לא הלכנו למדינות של מזרח תיכון. גם יש קשר של פוליטיקאים בין ממשלה שלנו, ממשלה של אחים מוסלמים במדינות ערבים. כי יש קשר, אנחנו לא הלכנו לשם. היינו בישראל. גם יש לנו הרבה אנשים, חברים, נרגו בקבול של מצרים, ישראל. אין לנו מישהו עכשיו הולך לדבר על זה. גם זה בעיה. גם בישראל עכשיו יש לנו הרבה בעיות בו. אתם יודעים איך אנחנו מקבלים ויזה שלנו? אנשים לא יודעים זה. אנשים הולכים לשם משעה 4 בבוקר או 5 בבוקר, עכשיו הולכו למשרד הבינים שם של ישראל, מקבלים ויזה למחר בשעה 1 ושעה 2. גם זה בעיה. ואחר ככה אני מקבל ויזה אסור עבודה. זה בעיה גדולה. גם אנשים לא יודעים זה. איך אני הולך לחיות ככה? גם זה בעיה. מגיע גנב? מה נעשה? אין
אני מביא את זה. יש לנו עכשיו אנשים חוזרים לבית סוהר, גם מבית סוהר לסודן בקום. אתם יודעים מצב של הפוליטיקאים בסודן שם? זה קשה להם. עכשיו, ביום הזה, יש לנו אנשים הולכו לבית משפט גבוה לסודן שם. גם יש אנשים עכשיו שם בבית סוהר. גם זה בעיה. אוקיי? כי אנשים עכשיו לא מסתכלים על הבעיות של הפליטים בישראל. וכל יום אנחנו יש לנו משהו חדש. ממשלת ישראל. בשעה אנחנו מהגרי עבודים. בשעה אומרים לנו אנחנו מסתננים. בשעה אנחנו מסתולים. בשעה אנחנו... כל דקה, יש לנו משהו חדש. כן, אנחנו גנבים. באמת אני אומר לך, אנחנו גנבים. למה אנחנו גנבים? אנחנו אין לנו עבודה, מה נעשה? אין לנו עבודה. אין לנו מים, אין לנו אוכל, מה נעשה? גם אנחנו עושים. מה זה, אני לא הבנתי זה קורה. בכל מדינה, בכל העולם יש אנשים עונשים, אבל יש בן אדם אחד עשה משהו, כל אנשים עונשים. גם זה בעיה. אבל אנחנו עכשיו, מפה לשם, לעתיד, אנחנו צריכים באמת מצב טוב לפליטים. אני אגיד לכל אנשים בישראל, פליטים צריכים עזרה. סליחה, עזרה. באמת אנחנו צריכים עזרה. Okay, this thing is happening exactly the reality in Sudan, Darfur, Nuba Mountain and Blue Nile. And all these people, they came in Israel in order to defend themselves and they get their right, the refugee right. But here in Israel, we didn't get our refugees right. And because of this, the people, many people in the Israel, took them back and they are in danger. And all the people when they come in Israel, they are in danger here also. And because of this, we need the responsibility of the government of Israel to take this responsibility and we give us the human rights like happening all over the world. In the Commonwealth country and all over the world, what it is the human right. The Geneva Convention, that is one, it is the declaration of the human right, it is happening. And they, Israel is signed it, that is human right, and we need to be out to us here. And that is one, we need human right for all. It's gonna... גם קצת תקשורת, ראינו קודם ואת רדיו יש פה גם רשת זרה טוב, שלום לכולם שלום לכולם ותודה לכל מי שהגיע לא כמו ידידיי, אני אדבר מהכתוב ב-2008 הורשע בבית המשפט הבינלאומי נשיא סודן עומר אל-באשיר ברצח עם ובפשעים נגד האנושות והוצא כנגדו צו מעצר בינלאומי. בשנות שלטונו ועד היום רצח באשיר והרעיב למעלה משלושה מיליוני בני אדם. בני אפור, נובים, דרום סודנים מעמים שונים, קורדפנים, מסליטים, זגאווים, מתנגדי משטר, נוצרים ומחויבותו להשמדת האפריקאים והשלטת האסלאם הערבי על האזור בוערת בליבו ומבעירה את האזור. בימים אלה מפציצים מטוסי באשיר את המערות אליהן נסו אנשי הנובה ואת מחנות הפליטים בגבול עם דרום סודן. בחודשים האחרונים שוב נשרפו כפרים בדארפור על ידי כנופיות הג'נג'וויד נאמנות באשיר ונפגעו בני משפחה של פליטים החיים עמנו כאן בתל אביב.
ביום חמישי לפני שבועיים נהרגו מעבר לגבול עם דרום סודן 8 דארפורים בשעה שנמלטו מרודפיהם בני כוחות הגרילה האסלאמיסטית נאמני השלטון. השמונה שבו לדארפור מישראל שבועות קצרים לפני כן. אז כן, ישראל שולחת אלפי פליטים לידי רוצח ההמונים עומר אל-באשיר. רבים מהם נשלחים מתוך מתקן המעצר, בו הם שוהים מתוקף החוק נגד הסתננות. אחרים מנסים, על דעת עצמם, להקדים את גירושם לאור הכרזת ראש הממשלה ושר הפנים, כי השנה יגורשו כל הסודנים עד האחרון. עתה, הם מקווים, הם עדיין יכולים לעזוב דרך מדינה שלישית, ולקוות שיוכלו להסתתר תחת הרדאר בסודן, מבלי שכוחות הביטחון הסודנים יזהו אותם כשווים מישראל. הרי בסודן עונש חמור על ביקור בישראל, עד כדי גזר דין מוות. אולם, תקוותם לחיות בהסתר לא התממשה, כשהם שווים לסודן כמובן. מדוע? ב-13 בנובמבר 2012 פרסם משרד הפנים את דבר ההחזרה לסודן, וכך, בעודו מתרברב באכזריותו, בגד שר הפנים אלי ישי, בהבטחה שנתנו אנשיו למוחזרים, שדבר גירושם יישמר בסוד לצורך הגנה על חייהם. הודעת משרד הפנים צוטטה בעיתונות הסודנית. מאז עושים שלטונות סודן כל ניסיון לנטר את המוחזרים. לפחות בשני מקרים נעצרו החוזרים מיד עם צאתם מהמטוס, בפעם אחת 60 איש ובשנייה 120, ועברו חקירות מקיפות שלעיתים כללו שימוש באלימות קשה, וכללו חיפושים אינטנסיביים באינטרנט לגבי כל מעורבות אופוזיציונרית. אלה שנמצאו ראיות נגדם נותרו במעצר, והקשר עמם נדם. אלה שלא שוחררו, אולם דרכוניהם הוחרמו ונלקח מהם מידע ביומטרי, והם נותרים תחת מעקב על ידי אנשי הביטחון באזור מגוריהם יום-יום, חשופים להתקפות של נאמני בשיר. על התקפות כאלה אנחנו מקבלים אינספור עדויות. רבים מנסים להימלט מהצפון. חלקם נתפסים וחלקם מצליחים לחזור לחיות חיי פליטות בארצם או במדינה שכנה. שלטונות סודן מעודדים את החוזרים לקרוא לכל הפליטים בישראל לשוב לסודן. לצורך מה הם עוקבים אחריהם? לצורך מה מעודד בשיר את הפליטים לחזור מישראל? מה יעלה בגורלם? רק ההיסטוריה תלמד. מה שההיסטוריה כבר מלמדת הוא שרוצח ההמונים, גדול אויבי ישראל, עומר אל-באשיר, לא הפך אורו. הוא נכון להשמיד את האפריקאים עד האחרון, ואם יוכל, הבטיח גם אותנו הישראלים, גדולי אויביו, כפי שהכריז שוב ב-9 בנובמבר האחרון, לאחר שהפציצה ישראל את מפעל הנשק הסמוך לחרטום. בעקבות הפרסומים השבוע בתקשורת הסודנית, התקשורת הסודנית דיווחה אתמול כי ישראל הזריקה מחלות למוחזרים על מנת שידביקו את תושבי סודן במגפות. עכשיו אני מצטט: בשום נסיבות חזרתה תחת איום של כליאה בלי גישה למנגנון המקלט אינה יכולה להיחשב התנדבותית. דברים אלה אמר ויליאם טול, נציג האום. עד שתהיה לי אפשרות לגרש אותם, אני אכלה אותם וארמוס ואמאיס עליהם את חייהם, אמר אלי ישי ב-16 לשמיני השנה. אני רוצה להזכיר נקודה שרבים שוכחים, גם מבין הפעילים. מבין הפליטים מתיר החוק למניעת הסתננות את כליאת אזרחי סודן לא לשלוש שנים, אלא לכל חייהם, שכן הם אזרחי מדינת אויב. שימו לב, גם רוצח אתה לא כולל לכל חייו. את הסודנים אתה יכול לקלוא, את כל אחד מהם אתה יכול לקלוא לכל ימי חייו. גם היהודים שנמלטו מזרועות הנאצים היו אזרחי מדינת אויב. ולהזכיר, גם היהודים נכלאו לא פעם בשל כך. ישראל זה כמו בור בחול, אמרה לי ילדה דארפורית. ברחת משם, הגעת לפה, וברגע שנפלת אין לך איך לצאת. כמה שאתה מנסה לטפס, כל מה שיש לך להחזיק זה עוד חול שנופל עליך וקובר אותך עוד ועוד. וכמה שאתה נקבר יותר, אז ישראלים באים ואומרים לך, רואים שאתה רוצה את זה, אתה כל הזמן קובר את עצמך יותר. אני מפחדת שבמקום לתת לנו לצאת מפה למקום שישמור עלינו, יגרשו אותנו לשם, ושם יהרגו אותנו כמו שרצו לעשות לנו לפני שברחנו. פליטים אינם מסתננים,
הם נמלטים, נפלטים, פליטים. אבותינו דבקו בדלתות שננעלו בפניהם, ועתה אנו הפכנו לרודפיהם של הנמלטים. רודפי אלה שעצם היותם מי שהם, די בו כדי להטיל על רבים מהם גזר דין מוות. לפני עשורים אחדים היה הביטוי הזה כמעט שווה משקל לביטוי יהודים. אלי ישי ובנימין נתניהו ועוד רבים אחרים, זה פנייה אליכם, הפכתם לרודפיכם. אתם כרודפי העם היהודי. אתם שולחים פליטים למותם. אז חלפו הבחירות, שכנעתם אותנו. אתם לא יפי נפש, אתם מכוערי נפש, הורגי נפש וגוף של פליטים, ולא חסים גם על אומללי החברה הישראלית. אותם אתם עושקים ביד אחת ומסיסטים בחלשים מהם ביד שנייה. ובדרך אתם משתפים פעולה עם גדול אויביה של ישראל, עומר אל-באשיר. רק על כך ראוי שתשבו בתא החשוך של אסיר איקס. יודעים מה? עזבו, ניתן לכם חנינה, רק תמחקו מההיסטוריה כבר. אתם בשמנו שולחים פליטים למותם, לא בשמנו. תודה. הם נוקבים, ומי שקשה איתם, שיבדוק למה קשה לו איתם. מעצר מנהלי לא חוקי לא מוסרי. מעצר מנהלי לא חוקי לא מוסרי. שר הפנים, שר הפנים, בחיים לא משחקים. ישראל תתביישי, הגירוש לא חוקי. ולכל המלעיזים אני יכול לספר לכם שאני מזהה בפעל גם תושבים ותושבות ותיקים של דרום תל אביב שגם נמצאים כאן ומתנגדים. זה לא נכון להציג את זה תמיד כאילו צפונים יפי הנפש מצפון העיר שהפליטים רחוקים מהם, רק הם נגד הגירוש. בכל מקרה, לא לגרש ולא לכלוא, לא בהכרח אומר שכל הפליטים צריכים להיות משוכנים בצפונות הדרום. זה לא מגזרת של זה. יש פתרונות אחרים. הפליטים אינם פושעים לשחרר את העצורים. לא, לא, לא נסתום מול פשעים של השלטון. מעצר מנהלי לא חוקי לא מוסרי. שר הפנים, שר הפנים, בחיים לא משחקים. בואו ננסה לעמוד עם הפנים לכביש, כל התל אביבים שעוברים פה יבינו את המסר ונמשיך לצעוק נגד הגירוש, אבל אם אפשר לעמוד עם השלטים, עם הפנים למכוניות. לא, לא, לא נסתום מול פשעים של השלטון. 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 In blood is not a crime. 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 Being black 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 is
not a crime. Being blind is not a crime. Prison no, freedom yes. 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 חלק מהמפגינים עומדים עם השלטים לכיוון הכביש כדי שגם הנהגים יראו. אורלי, מה זה מה שאת מחזיקה? זה הוויזה שהפליטים מקבלים. שמה? היום כבר גם זה הם לא מקבלים דרך אגב. אנחנו רואים בעצם את זה שאין להם אישור עבודה, נכון? כתוב כאן רישיון. לא, שזה אינו מהווה אישור עבודה, רישיון עבודה, אבל מותר להעסיק אותם, אבל זה מפחיד את כל מי שרוצה להעסיק אותם. זהו, שפה טריקית כזאת, שלא אומרת שמותר, אבל גם לא קובעת שאסור, ממה ש... והיום אפילו את זה הם לא מקבלים. מה מקבלים היום? שום דבר. פשוט בלתי נסבל מדינת ישראל בהתנהגות הזאת. מדינה עם דם על הידיים. נכון. ממש דם על הידיים. מה חנה, מה זאת אומרת? זאת אומרת שכל אלה שפוחדים מהשוואות וכל כך נבהלים וזה כל כך מרתיע. אני סתם שואלת, האם יש הבדל בין אם אני הורגת מישהו באופן ישיר או שאני גורמת לו למות בידיעה מראש? שזה מה שהולך לקרות. זה מה שכבר קורה, זה כבר מה שקרה. נכון, אנחנו יודעים שזה מה שקרה עם כמה עשרות אנשים שחזרו לדרום סודן בקיץ. לא, גם לסודן. גם לאנשים שחזרו עכשיו לסודן. לצפון סודן, אלה שגירשו. לא הרבה מהם בחיים. הבטיחו להם שלא יספרו וסיפרו. איך אתם מסבירות את זה שעכשיו, לא יודע, שהלב של הרבה מאוד ישראלים נאטם, הרי לא היינו כאלה, מה גרם לזה שפתאום... הכל מלמעלה, הדג מסריח מהראש, מתי לא היינו כאלה? לא יודע, אני חושב ש... זאת אומרת, אפשר היה לעורר את הרגש, ועכשיו תמיד יש איזה תשובות מוכנות מראש כאלה, שהן לא מוכנות בכלל להיפתח. אז אם מנטרות, אז הן הופכות להיות... זה מאוד נכון, בדיוק נכון. וכשאומרים כצאן מובא לטבח בגוף ראשון עלינו היהודים זה נורא כואב לכולם. כשהצאן שמובא לטבח זה אנשים מסודן זה קצת פחות כואב משום מה. זאת השאלה האמיתית. איך מערכת העצבים שלנו עובדת בדרגות? כן, טוב, זה אולי קורה כשמתחילים דרך שפה לגרום להסתה, נכון? כשקוראים להם מסתננים במקום פליטים, כש... היה מגמתי בזה, היה מאוד. זה הצליח ביג טיים, המנוולים שעומדים בראשנו. מעבר לזה שהם אנשים מלאי שנאה גם כבני אדם, בלי קשר לזה שהם פוליטיקאים. רק להסתכל על העיניים של אלי, ישי, אסור להסתכל. זאת אומרת, על פי ההלכה היהודית, אסור להסתכל על עיניים כאלה של רשע. זה מדבק. יש שם דיבוק עם המלכים. לא יודע, אני בתחושה שלי אנחנו בשנת 1933 וזה ממש לא מרגיש לי משפט קיצוני להגיד. לא, זה לא קיצוני. אנחנו מתקדמים לקראת 39. אני גם חושב. חזרתי. דליה, מה שלומך? מה מביא אותך לכאן היום? מה שמביא אותי תמיד לכל העוולות וכל ה... אני מנסה ככה לברר עם האנשים, איך זה שנהיינו כאלה אטומים? לא היינו כאלה, זאת אומרת, היה קל לעורר את הרגש. לא אנחנו אלה שכאן, אבל אני אומר, החברה מאוד אדישה. הציבור הרבה מאוד, הוא היה כל הזמן אטום. לפני המחאה החברתית הוא היה שנים עד גבי שנים. הייתי בשמאל, היינו מתי מעט. זה הכל ההורים שלנו, כלומר, הדור השני שגידל את הילדים להתעסק בעניינים שלו. לנסוע לחוץ לארץ ולאכול במסעדות טובות ובקיצור לקייף, זהו. זה הדור עכשיו.
הנוער קם, אבל הצליחו איכשהו קצת לשבור אותו. כרגע שקט, כרגע די שקט, די שקט. מקווה מאוד שהדברים, אני יודעת, אולי במישור הפוליטי תהיה איזושהי התעוררות. כל האנשים החדשים שנכנסו לכנסת. זה עם ישראל. עם זה צריך, זה מה שיש, ועם זה צריך לשחק. תודה, דליה. ספר לך אחרי זה, היה טוב. האמת שגם בהקשר הזה מתייחסים שם יותר יפה לפליטים. גם אני עוד משפט ששכחנו, ציווי מהתורה, מצווה לא פחות חשובה, אלי ישי חנטריש, מתי תלמד? בואו נצטרף לרעיון. אנחנו ננסה לקחת בנו עוד כמה רעיונות. קו ישיר עובר בין ההפגנה הזאת לבין הפגנה אחרת ששידרנו יומיים קודם, כביכול במקום אחר, בנושא אחר. אתם יודעים, הלינץ' בעובד העירייה חסן נוסרוף, תושב יפו, שחטף מכות על רקע גזעני, על רקע הסתה גזענית. גם מה שקורה כאן היום קורה על רקע אותה הסתה גזענית של השלטון, שדואגת לסמן לנו תמיד את האחרים שאותם אנחנו אומרים לשנוא, מהם אנחנו אומרים להיפרע, ולהרגיש טוב עם עצמנו עם כל מיני צידוקים מקסימים. הדברים שאמר יתן, אחד המארגנים כאן בהתחלה, זה שההפגנה הזאת הייתה צריכה להיות מיותרת. לא אמורים לקיים הפגנה שדורשת שאנשים יחיו. אמור להיות מובן מאליו שלא שולחים אנשים לסכנה, למוות, בטח לא במדינה שקמה על ידי פליטים והייתה מיוזמות האמנה הבינלאומית של האום להגנה על פליטים. נזכיר לכל מי ששוכח נתונים שמדי שנה, לא, לא,
ישי המנוול, שר הפנים שלנו, מאשר 80 אלף אשרות עבודה חדשות, זאת אומרת 80 אלף מייבא, אם אפשר לקרוא ככה לבני אדם, 80 אלף עובדים מחול. במקום להשתמש באותם אנשים שכבר נמצאים כאן, אפשר בזמן שהם כאן לדאוג לזה שגם הם יוכלו להתקיים, וגם אנחנו לא נביא לכאן עוד אנשים במקום אנשים שנמצאים כאן ונאלצים להישאר חסרי עבודה, חיים קשים, מועמסים על שכונות הדרום שכל כך המוחלשות. יש פתרונות, אבל למי שנוח. ישראל תתביישי, הגירוש לא בשמי. ישראל תתביישי, הגירוש לא חוקי. ישראל תתביישי, הגירוש לא חוקי. ישראל תתביישי, הגירוש לא חוקי. ישראל תתביישי, הגירוש לא בשמי. הפליטים אינם פושעים לשחרר את העצורים. הפליטים אינם פושעים לשחרר את העצורים. מעצר מנהלי לא חוקי לא מוסרי. מי שלא מבין או רוצה לראות את הקשר, שלושה מקרים כביכול לא קשורים אחד לשני של מעצר מנהלי. אחד, המעצר המנהלי, שבו בעצם עוצרים ללא משפט את אותם פליטים ומבקשי מקלט סודנים ואריתריאים. אוקיי, מקרה אחד. מקרה שני, מעצר מנהלי הוא גם המעצר שבו עצרים עכשיו עצרים פלסטינים ששוחררו בעסקת גלעד שליט. חלקם לא תמימים, חלקם היו מעורבים בפשעים, אבל הסכם זה הסכם, וקבענו לשחרר אותם, ועכשיו אנחנו עוצרים אותם במעצר מנהלי בטענות מטענות שונות, כמו למשל מישהו שלא היה אמור לצאת מרמאללה, נסע לכפר סמוך, ואז הוא נעצר, ועל זה הוא משלם ב-20 שנות מאסר. מעצר מנהלי כלי זדוני ואנטי דמוקרטי שבאמצעותו הוא אלם האסיר X עד שמת. Being black is not a crime. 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 We are refugees. לתפוס כמה רעיונות. תחף. תחף לתפוס פה. Refugees rights right now. זאת פליטים עכשיו. לא שומעים כלום. מה אתם רוצים לדבר איתנו? אתם מסכימים? אתם, לא יודע. מי זה אתם או מי זה אנחנו? אנחנו חדר מצב. בסדר, בסדר. מה, רמי, אמרת ככה דברים, אני חושב, מאוד מרגשים ונוקבים. המצב מייאשים גם, כן. אני לא יודע, זה די, יותם אמר משהו מאוד חזק בהתחלה, הוא אמר שהפגנה כזאת לא צריכה לקרות בכלל, ומתי עושים הפגנה על הזכות של אנשים לחיות, זה לא דבר מובן מאליו?
לא רק על הזכות של אנשים לחיות, אתה יודע, חצי מההפגנות שלנו הם על הזכות של אנשים לחיות. כאן זה הפגנה לא לגרש פליטים סודנים לידי בשיר, עומר אל בשיר. זאת אומרת, זה ממש, זה מטורף. אני חושב שצריך לבטל את לימודי ההיסטוריה במערכת החינוך הישראלית. אני חושב שהם מיותרים. זכות, היסטוריה, פשוט לבטל, לא נשאר שום... עדיף לא ללמוד אזרחות, כי אם כן ילמדו אזרחות, אז מה יצטרכו ללמד? זהו, זה הכל בגלל לימודי הליבה לדעתי. כן, בדיוק. אז זה לא עכשיו... הליבה, הקליפה, בכלל בגלל לימודים, צריך להפסיק ללמוד. עכשיו אנחנו מבינים שיש בעצם מערכות חינוך שמתנהלות פה יותר נכון. נכון, התוצר שלהם יותר טוב. תגידו, מה עם האופציה של, אני לא יודע, לחץ בינלאומי, משהו, אני לא יודע, איך עוצרים סבא כזאת, ברצינות? אני עדיין בתמימות, לי ברור, אני בגלל זה אני, אתה יודע, זו תקופה ארוכה, כי שמעתי הרבה דברים, השמעתי הרבה דברים מול מי שצריך להשמיע אותם. לי עדיין לא ברור למה האום, אם לא החבר'ה פה בחשמונאים, אז אם אין פנייה משירה מז'נבה שאומרת, כיוון שמדינת ישראל מאיימת על הפליטים הסודנים במאסר לכל חייהם, כיוון שמדינת ישראל מחתימה אנשים מהכלא ומהרחוב תחת האיום שהשנה עומדים לגרש את כולם עד האחרון על האפשרות לעזוב לפני שיסגירו אותם לידי הסודנים. אני לא מבין איך זה קורה. זאת אומרת, אני לא מבין איך זה קורה ואנשים לא... והמשטרה של המדינה התקינה לא עוצרת את האנשים שעושים את זה ומעמידה אותם לדין. זאת אומרת, מדובר כאן על פשעים... זה הכל על פי חוק, מדינת ישראל משתמשת בחוקים שלה, משנה אותם לנוחותה, מעבירה אותם דרך בית המחוקקים. כן, אבל יש גם חוקים בינלאומיים. יש גם חוקים בסדר, חוקי מדינת ישראל נוגדים אמנות בינלאומיות. אם זה יכול להיות, לדעתכם... רגע. אם זה יכול להיות בגלל שמדינות... רואים מסך מכוח לקהילה. מדינות, מדינות מפויות באום, מבינות שברגע שישראל תתחיל לקלוט פליטים, היא תתחיל לבקש לעשות ריסטלמנט. אני לא חושב שזה רלוונטי בכלל. אתם יודעים, מטבע הדברים, כשהם עוקבים אחרי הידרדרות במערכת, ברשויות שמתעסקות בפליטים ובכלל באוכלוסייה זרה ובכל המדינות הרלוונטיות, מיפן, איטליה, אוסטרליה, ניו זילנד, ארצות הברית, חוץ ממדינות בודדות כמו קנדה, נורבגיה, מגלים שאנשים באמת, אנשים בתוך המערכת, לא בכל המדינות האלה, לא תומכים בכלל לעקוב אחרי מה שקורה במדינות אחרות, והחקיקות הן גם שרירותיות במקומות אחרים. פשוט אנחנו חצינו גבולות וקווים שלא ייתכן שמישהו יחצה כאילו הם באופן רדיקלי. יכולה לראות את זה כשהשידור ייגמר, מה שזה חי. חוצפה, גסות, אכזריות ורצחנות. היום הגאווה של השלטון הישראלי זה בנכונות שלו, באמת כמו בעניין הזה. אנחנו לא יפי נפש, אנחנו מכוערי נפש. בואו נראה לכם, אנחנו באמת לא אכפת לנו ש-21 דרום סודנים מתו במלאריה וברעב עד עכשיו. באמת לא אכפת לנו. באמת לא אכפת לנו אם ישלחו את ה-3,000 סודנים שכבר שלחו לסודן ושיהרגו את כולם. להפך, אנחנו נראה שאנחנו מנקים את הרחובות מכל השחור הזה. כן, ורצח עם כידוע יש רק אחד. אתם מעריכים שיש סיכוי? כי אני לא יודע, בדרום סודן נכשלנו לגמרי. לא, זה לא קשור. אל תגיד את זה באותו משפט. בדרום סודן זה המאבק אחר על שאלות אחרות. אין לי ספק שהגירוש בסודן הפסיק ברגע שהפרסום... אין לי שום ספק שזה הפסיק. זה לא אותו דבר. זה לא... אין שום אפשרות שהדבר הזה ימשיך. זה לא... אין לי שום ספק, זה לא... אין להשוות. אני חושב שדרום סודן היה יותר על בסיס הומניטרי מבחינה חוקית, גרידה, לא הייתה לכאורה בעיה. היום בעיה הייתה באמת הפרשנות המוסרית, הומניטרית. פה אני מדבר על משהו שהוא באמת מנוגד לחוק הבינלאומי. אנחנו לא מבקשים טובה מאף אחד. מדינת ישראל שולחת פליטים בלי לבדוק את מעמדם, מי דארפור, מי הנובה, פליטים פוליטיים שנאבקו נגד שלטון בשיר בחרטום, לידי בשיר. עוד אומרים להם שעושים את זה דרך מדינה שלישית, אני אגלה לך את השם שלה אפילו, וסודית, הסוד הגדול, ובסופו של דבר, מדינת ישראל פרסמה את בפני העולם בריש גלי שהם מגרשים סודנים אחרי שהם גירשו 1,000 והבטיחו להם שלא יחשפו את זה שישראל מגרשת. כלומר, היום אין שאלה בכלל. זה מה שהביטוי הזה אומר, אין שאלה. הגירוש הזה הפסיק, לא יפסיק, הפסיק. אי אפשר לייצר פנייה של פליטים עצמם שיכתבו לנציבות הפליטים, או אפילו לאום עצמו אם בארץ לא מתפקדים. יכולים להיכנס למשרדים של נציבות הפליטים, האום לא מכניס אותם לתוך המשרדים שלו. למה?
כי הם לא מכניסים אפריקאים לתוך נציבות האום לפליטים. אז איזה עוד פליטים יש כאן בארץ שהם לא אפריקאים? שום פליט לא יכול להיכנס לשום נציבות של אום לפליטים בשום מקום בעולם. ככה האום פועל. אז את מי הם משרתים? את האנשים שתורמים להם בשוויץ. וזהו. אוקיי, מעניין. חברתי מספיק. טוב. מה, אסף, אתה רוצה להגיד לנו משהו? כן, אתה יודע, מה שהכי מתסכל אותי זה הגודל של ההפגנה הזאת, כמו בכל פעם שדרך כלל אני חושב הולך וקטן, רמת הנכונות של אנשים להשמיע קול נגד מה שהולך כאן. נגד פשעים. כן. ואני מאמין שהדרך היחידה להפסיק את זה על ידי... זאת אומרת, אני חושב שמה שקורה פה היום זה חשוב, אבל... זה רק עבודת שטח במקומות שבהם זה הכי רלוונטי, כל העניין הזה של, של קליטת סגירה, של קליטת פליטים, של מתן מקלט, במקומות שבהם זה רלוונטי, זה בשכונות שקולטות אותם, רק אם אנשים משם יצליחו להגיד, או יבחרו להגיד, שהם לא מוכנים שזה יקרה, אז זה לא יקרה. כן, אבל הם גם רוצים לדעת שיש פתרונות אחרים מן הסתם, ושלא את כולם יעמיסו. אני בכוונה משתמש במילה יעמיסו, כי זה יעמיסו על השכונות שגם ככה מתמודדות באופן... יעמיסו, יפילו על הראש. כן. כי אתה אומר, יקלטו, כדי שהם יקלטו, אנשים צריכים לרצות לקלוט אותם, ואף אחד לא שאל אותם, הם פשוט... כרגע אין קליטה, כרגע יש פשוט הצלחה. המסע, הצלחה. יש מדיניות שהיא לא מדיניות בעצם. רק מאבק שרואה מול העיניים שלו מדיניות הגירה ברורה שהיא נותנת פתרון גם לישראלים שסובלים מהנטל הזה וגם לפליטים שמנסים להציל את החיים שלהם יכול לפתור את הבעיה הזאת. ואני שמח לבין אנשים שעושים דברים כמו זה, אבל אני פה קורא מעל כל במה אפשרית לאנשים להצטרף לארגון כוח לקהילה, ארגון של תושבים מקוריים ופליטים שחיים בשכונת נווה שאנן ובשכונות אחרות בדרום תל אביב, ומבינים שצריך להיאבק ביחד כדי לפתור את שתי הבעיות. כן, שהפתרון לא משותף, לא נאבקים זה נגד זה, אלא יחד, נגד בעצם אותה הפקרה שכולנו קורבנות שלה. תודה, אסף. תודה. אנחנו עוד נסתובב פה לתפוס עוד איזה קול או שניים. בראל, היי, מה קורה עם אבי? מה נשמע? נגיד, אנחנו משדרים את זה באינטרנט עכשיו, אתה מסכים אולי להגיד לנו כמה מילים אם אני אשאל אותך? כן. בסדר? אז שלום, בראל. זה מסנבר, אני מצטער, אבל... בראל, אתמול... בראל, נכון? בראל, כן. בראל, סליחה. בראל, קודם דיברת וככה אמרת דברים מאוד מרגשים. אני רוצה לשאול לך איך אתה מרגיש כשאתה נמצא במדינה שאתה מרגיש שבעצם רוצה לדחוק אותך החוצה, להוציא אותך מכאן? אני מרגיש שזה... קודם כל אני אומר שישראל היא מדינה שמדינה עם החוקים, מדינה דמוקרטיה שיש לו, שיודע חוקים טוב מאוד ולכן מה שישראל עושה אני חושב שזה לא ממש לא חוקי. וזה פשוט, כן, לא חוקי. כן, למרות שהישראל הוא, יודע, עם ה... חתם על ההסכם של האמנה של 51. זה אמנה ביחס לפליטים. כן, ואני חושב ואני אומר לו למה שפשוט יעשה זה אם למרות שהוא יודע גם, הוא יודע בדיוק מה קורה בדרפור ומה המצב שלנו עשו, לא רוצים פשוט להגדיר לאנשים, אנשים שהולכים למות פשוט, והנה... בדרפור ממה שאתה יודע עכשיו יש סכנת מוות. סכנת מוות יותר ממה שאנחנו בהתחלה. יותר ממה שהיה בהתחלה? המצב עכשיו יותר קשה? נכון. מה זה אומר יותר קשה? עכשיו ברגע שיש
השלום קצת עם דרום סודן. אינתי זה לא שלום, אבל נגיד סתם במרכאות שלום וזה, בין דרום סודן לצפון סודן. ועוד יותר עכשיו, עוד יותר מלחיצים לדארפורים, ויש יותר מלחמה וזה, ויותר קשה. וגם עכשיו שבגלל שהיה מלחמה במאלי, בקולצה, וכולם עכשיו שם, וגם ראש הממשלה של הסודן, כאילו אנשים שבאו מבחול סופם, שיתף אותם לשם, ועכשיו סופם, יודע, מלחיסים והורגים משהו, כאילו נכנסים למקומות, לעירים גדולים גדולים, עכשיו נכנסים לשם פשוט, כי הם המון וזה. כן, תגיד, אבל לא יודע, איך זה, לא יודע, מה ההרגשה בלב כשאתה יודע שאולי עוד מעט יגרמו לך לבחור בין או לשבת בכלא הרבה שנים או לעזוב פה, זה, לא יודע, איך מרגישים? אני חושב ש... קודם כל זה נגד החוק, אבל אם כן מכריחים אותי או להיות בכלא או לעזוב לשם, אז אני אבחור לעזוב. אתה תוכל לעזוב? כי אחרת אני בחרתי משם כדי לא יתפסו אותי, שם היו, אם אתה לא מתגייס ללכת לצבא של זה, אז אתה יכול להיות בכלא או יהרגו בסוף, יהרגו אותך. אז אני ברחתי משם בגלל מלחמה, בגלל של... בגלל הכלא. כל הכלא, מה זה כלא? כלא זה כמו בבידי שבן אדם מת. ויודע, אני חושב שזה לא משהו ש... אם אמרו לי מה לעשות, אז אני אחזור. כי אחרת גם פה אני נמצא, יש לי ויזת לא עבודה. ויזת שלא עושים למה, שקוראים לו, שרשום עליו מסתנן. שאני לא בני חוקי, אני לא עושה כלום, לא עובד, לא שום דבר. אין לי, לאן אני... איפה אני אמצא אוכל, איפה אני אשתות? ואומרים לי שאני כן גנב, אבל גנב זה מאיפה בא, אני אין לי מה לעשות, אני רוצה לגנוב כדי לחיות. כן, בשביל לשרוד. אבל אמרו לי שכן, זה משהו. כן, אתה יודע, אני חזרתי לפני שבוע מגרמניה ופגשתי שם פליטים. גם בגרמניה לא מתייחסים יפה לפליטים, אבל עדיין יש להם, אתה יודע, למשל בברלין נתנו להם בית ספר שהם ישנו בפנים בחורף ולא ישנו ברחוב, והם מקבלים, הם כן מקבלים איזשהו אוכל מהמדינה, זאת אומרת, לא משאירים אותם ככה זרוקים בצורה כמו שכאן בארץ. המצב פה יותר קשה. מה, אתה חושב שיהיה פתרון? אתה חושב ש... אני מקווה מאוד, אני חושב שלמדינת ישראל... חייב להתיד לאנשים הגנה ולהתיד להם הזדמנות להיות. אם יש שלום, אם יש שלום, עכשיו מדינת ישראל חושב שאין שם, שאין שם שום מלחמה וזה, אבל זה לא נכון, מה זה קורה? אין דבר כזה שזה, הוא יודע טוב מאוד שיש מלחמות, יש רצח עם ויש הכל. אבל פשוט מחזיר אנשים בכוונה, עושה את זה בכוונה, ולכן אני אומר לו שלא כדאי לעשות את זה. ופשוט שתדע לנו, אם יש שלום, יש משהו, אנשים פשוט יכולים לחזור לבד לשם, איפה שהם בד. עכשיו יש שלום, מה אני אעשה פה? אני אחזור לבד. כן, תודה. למה לבד, אבל בלי יגידו לי. תודה, ברק, תודה, אני מקווה שמישהו יתעורר. ננסה רגע עוד לתפוס מישהו או שניים, כמו ש... נחפש. אני רוצה לתפוס כמה מילים עם אורית מאסף לפני שנסיים. אתה רוצה לדבר איתנו? כן, עכשיו זה רק למה שמצולם, מצלם. מה זה איתנו? זה חדר מצב, מה יושבים. יש לך משהו להגיד? שקד, אנחנו עם שקד. זכויות אדם זה דבר חשוב. אוקיי. גם של האריתראים, גם של היהודים, גם של האמריקאים ושל כולם. כולנו צריכים לחיות פה בשלום ובאהבה. ולאכול אוכל בריא, וואלה. שבא מהאדמה. לחיות באהבה, אמרתי?
לדבר על האירוע, שמעתם על זה? שמעו על האירוע? על איזה אירוע אתה מדבר? על האירוע שהתקיים בברכיים, אז זה בעצם מצווה של פעילים שבאים נגד ההקמה של הכלא בנגב, כלא ששמש לכלוא אריתראים, אולי גם שמאלנים, אולי גם נגדי שלטון, אולי גם בלך תדע, השמיים זה... כן, זה גמיש, אנחנו יודעים שבהתחלה הוא נועד בעצם כדי לכלוא את המסתננים במרכאות, ככה קוראים להם, שיגיעו מהגבול, עכשיו כשהגבול סגור, הכלא ריק, אז מחפשים ממי למלא אותו, אז כבר לוקחים כאלה שכבר כאן, ואולי כשיגמרו איתם, אתה אומר, יעברו לשמאלנים או למשהו אחר שימלא את ה... כי בכל זאת השקיעו בו הרבה כסף. באיזשהו מקום, אנחנו כולנו פליטים, אני פליט, נולדתי בקיבוץ, גדלתי, הקיבוץ פלט אותי מתוכו. אוקיי. למה? אלוהים יודע. מגבלות של העולם הזה, סליחה, יש לי טלפון. אוקיי. בילי, מה? למה את באת היום? אני באת היום כי זה נושא מאוד מאוד חשוב, ואני לפני יומיים הסתובבתי ככה ב... הלכתי לאוטובוס במקרה בתחנה המרכזית, חיפשתי את קו 5, ואני רואה איזה אוטובוס גדול שפשוט אנשים זורקים עליו אנשים לאוטובוס. מה, פשוט העמיסו פליטים? פשוט העמיסו פליטים ויאללה, עוד נגלות, כאילו... מה, ויש לך מושג נגלות לאן? זה היה נגלות ל... נגלות לאן? למחנה מעצר החדש? בתחושה שלי דרומה. אוקיי. שוב, אני אומרת את זה מתוך התעסקות בנושא הזה כבר במשך הקרוב לשנתיים האחרונות. וזה ברור שזה מה שקורה. ברור שזכויות אדם, חיי אדם הם כל כך כל כך שרירותיים. אנחנו לא נצעק עכשיו שלוקחים אותם, אז מי יצעק שיקחו אותנו? כן, אנחנו כבר מזמן בשנת 33, למרות כל האלה שלא אוהבים את ההשוואות. לא יודע. כן, יש מצב. יש מצב. עוד שנתיים 39. אה, ברד סגל. אהלן. טוב, אנחנו נתפוס פה עוד... תודה, חבר'ה, תודה. איפה אורית? איפה את אורית? תכף נמצא את אורית או את שרון, יש לנו כמה אנשים שאני רוצה... איפה הם? זהו, ההפגנה עצמה כבר די חצייה מתפזרת, אנשים עוד נשארים כאן לדבר. הפגנה קטנה מדי במובן של מי שהייתי מצפה שיהיו פה, הרי זה פשע שאמור להוציא אנשים לרחובות, אבל אנחנו, לא יודע, הפכנו אדישים, מיואשים, לא מאמינים שזה ישפיע. היי, מה נשמע בן אדם? סבבה, מדבר לי. תכף, כן. ונכון שכשאתם רואים את השלט הזה לא ברור על מי הוא מדבר עכשיו, ישראל מעלימה אנשים בניגוד לחוק, לא נעצום את העיניים, לא נשתוק, על מי היא מדברת? מי הם האנשים שנעלמים? האם אלה הפליטים הסודנים? האם אלה אולי עצירים מנהליים פלסטינים? האם אלה סוכני שבק או מוסד שהמדינה החליטה שהם סרחו? מי אלה אותם אנשים? ולמה יש לנו חוקים כאלה במדינה דמוקרטית שפשוט מעלימים אנשים? אנחנו... הנה, אני תופס את אורית עוד רגע, כשהיא תסיים את השיחה שם, ואז אנחנו נסגור, אני חושב. אולי נשאל את שרון, הנה שרון, את שרון חיפשתי. שרון עומדת פה בדבקות עם השלט, ו... שרון? יש מצב שאני מציק לך דקה, שתיים? לא, היום לא? לא? גמרתי את הקריירה. רגע, אז אני רק מצלם אותך קצת. אומרים, שרון, שי קרה מאסף, שיזמה כמה הפגנות חשובות, גם את זאת. אבל אני מביך אותה, אז אנחנו לא... רציתי לדבר איתך, אבל את לא רוצה לדבר איתי היום. לעשות את דמוקרטיה. כן, יש תחושה כזאת. כן, די מבאס. טוב, אנחנו... קרובים לחתום פה. איזה כיף, לדבר איתו. לא, האמת שאני לא, רק פעם אחת ראיתי משהו, אבל לא...
טוב, אנחנו נסגור כאן עוד אירוע חשוב שקיבל תעודה ככה, אבל הוא עדיין חשוב ועדיין אתם יכולים להפיץ ולשתף אותו כדי שעוד אנשים יראו, ישמעו, ידעו. זהו, אנחנו מקווה שבכל זאת אולי נצליח לשנות כאן משהו. ביי בינתיים.